קרן מה... טרנר, פעם ראשונה שאני אומר, לא רציתי להגיד עד עכשיו באופן רשמי. יש אנשים ששמעו זה באופן פרטי. כן. קרן טרנר הפסיקה להיות מנכ"לית משרד האוצר, והסכמה הדדית, משום שהיא לא התאימה לתפקידה. שאני מיניתי אותה, הצעתי לה להתמנות בהמשך לתפקידים, כמובן, שנתתי לה תפקידים בכירים במשרד התחבורה. והצעתי לה להתמנות, אתה יודע מה היא אמרה לי? היא אמרה לי, אני לא מתאימה עדיין לתפקיד, אני צריכה לפחות עוד עשר שנים כדי להבשיל ולצבור ניסיון לתפקיד הזה. אמרתי לה, קרן, אני אחנוך אותך כמו שעשיתי בתחבורה. אלא שהתברר שבמשרד האוצר המציאות הזאת היא בלתי אפשרית. האינטנסיביות הגדולה כאן והצורך שלי לקבל החלטות ולהניע דברים, ואני שר שמעורב. בפרטי הפרטים ומוביל דברים לא אפשרו לי וכך בעצם הייתי אומר שהיא הפכה ללא רלוונטית ולפעמים זה יצר אפילו מבוכה בדיונים אבל אני נאלצתי לחבור ישירות אחרי שמרידור גם הוא עוזב לדרגים המקצועיים ועבדתי מולם כדי לקדם דברים אני לא יכולתי נכון שהיה לי סנטימנט אישי כלפיה נכון שראיתי חשיבות רבה בעובדה שקידמתי אישה צעירה שאגב בנתה את חיי המשפחתיים בעבודה לצידי, התחתנה, ברוך השם הולידה ילדים, הייתי שותף בשמחות, חשתי קשר ממש כמעין משפחתי, אבל כשזה היה מול המשימתיות של לעשות את הדברים, הייתי חייב לעשות את הדברים, כך שהגרסאות, עכשיו אני מאוד מצטער, שהיא נגררה עכשיו ערב הבחירות על ידי שאול מרידור, שהוא אה, עסקן פוליטי בלבוש פקיד, בן אה, למשפחה שונאת ליכוד שניסה למנוע ממני לשנות את המדיניות ולמנוע את מה שהוא עשה בחוסר חמלה וחוסר עזרה למובטלים ולעסקים אני שיניתי את המדיניות, הוא נכשל בזה והוא סולק ממשרד האוצר כי בסך הכל באמת מגיל מאוד צעיר נתתי לה הזדמנות כי חשבתי שראוי למי שיש לו כישורים ואישה, אני פעמיים לקחתי אותה לתפקידים בחופשת לידה צריך להבין, יש לי כאן השקפת עולם גם אני לא מוכן שבניית משפחה תמנע ותעכב נשים מלעשות קריירה בכירה